שרוצים יש משפט, מתי שרוצים אין משפט, משפטים בל ידעו. תדעו לכם, משפטים בל ידעו, אין משפט. אין שכל, אין דעת. וזה צריך, רבותיי, לתת לכל אחד מאיתנו הרגשה של ריבונו של עולם. עד מתי? ישיב השופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה ועשר מן היגון וההלכה. רבותיי, כל היגון וההלכה זה בעיוות הדין הזה. זה העיוות הדין הזה. מי זה דיבר איתי אתמול? אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. אמרתי לו, מה? אוריאל, השם ישמע אותו. לקח אותי לשיעור. אמרתי לו, מה קרה? אמרתי, אתה זוכר שהיה שבוע שעבר, ההוא שרצח את הרביון 74, שירה בבן אדם על חנייה, זהו לנו. הוא אומר, זה בית משפט אמר שהוא לא רוצח. אמרתי לו, אז מה זה? אמרו לו, אמרו, זה לא רצח. אז מה זה? זה המתה. יש הריגה. עכשיו נהיה עוד משהו, המתה. מה זה המתה? כתוב בתורה, כי ימית איש את רעהו באבן או באגרוף. מה זה משנה? המתה, עדתה, פתתה, הוא הרג אותו. לא, זה המתה. אז זה כבר דין אחר. יש סעיפים אחרים, המתה. רבותיי, תגידו לי, אני נמצא, איפה אני נמצא? בסדום ועמורה, בן אדם בדם קר, בן 74, עוד מעט מריח את הפרחים מהשורש. אתם מבינים? הוא חצי רגל, לא חצי רגל, רגל וחצי, רגל ושלושת רבעי בקבר, מוציא אקדח ויורה בנכה על חנייה לעיני ילדיו ואשתו שגם הם נכים. רבותיי, אחד כזה היה צריך לרכב בכלא, לא לצאת משם. גם ככה הוא לא יצא, אני לא יודע, גם אם כמה 10 שנים הוא לא יחיה כבר, בן 74, זה לא משנה. אבל לצורך השכל, מה הולך כאן? רבותיי, מה הולך כאן? מה הולך כאן? מה זה? זה משפט? ייתכן, יכול להיות, הגיוני, מישהו יכול לקבל את הדברים האלה? תחשבו שזה היה אח שלכם. אתם רוצים לדון את זה נכון? תחשבו שזה אח שלכם, זה שחס ושלום נרצח. והוא נכה ואשתו נכה, והוא מטפל בלעדיו הנכים, ובלעדיו נשבר מטה לחמה, וכל החיים שלהם מוות. בלי קשר לזה. אפילו שהיה סתם בן אדם. לרצוח אדם על חנייה? מה? יש היגיון בדברים? ותבואו ותטמאו את אדמתי. אני לא מצליח להבין את האנשים האלה. האמת, שאני לא צריך לחפש היגיון באנשים האלה, אני צריך לחפש היגיון אצלנו. לשאול את עצמנו למה השם עושה לנו את זה, למה השם השליט עלינו כאלה אנשים ריקים ורחוקים מכל דעה ודעת של תורה. אתם יודעים למה? כי אנחנו לא מספיקים מחומרים לתורה. אלה הדברים שדיברנו של כל ישראל, אליי, אליך, אלינו. משה רבנו מדבר לכל אשר בשם ישראל יכונה. יש אנשים שכבר יצאו מכלל ישראל, איתם אין מה לדבר. למה קרה לכם כאלה דברים? שואל הקדוש ברוך הוא, שואל משה רבנו. למה קרה לכם דבר כזה? למה השם השליט עליכם כאלה אנשים? תבדקו, תפשפשו במעשים שלכם. לאן ירדתם שנשלטו השולטים עליכם כאלה? הרי דור, דור ודורשיו. אם הדור טוב, אז המנהיגים טובים. אם הדור לא טוב, אז המנהיגים לפי הדור. זאת אומרת שאנחנו על הפנים. אם יש לנו כאלה מנהיגים, סימן שאנחנו על הפנים. אז בואו נתחיל לעשות חשבון נפש עם עצמנו. אין לנו תלונה עליהם, יש לנו תלונה על עצמנו. בואו נחזיר עכשיו את האצבע המאשימה על עצמנו.